30 עובדים אחרי צבא. מכירים את המודעה הזאת? המודעה הכי סטנדרטית. לפעמים נדמה שיש אחת כזאת תלויה בכל חנות. תגידו, מה אתם חושבים כשאתם רואים מודעה כזאת? כי אנחנו יודעים בדיוק מה זה אומר. זה הרי לא קשור לניסיון, לא לגיל ולא לתפקיד. אנחנו לא מטומטמים. אנחנו יודעים שזה מכוון ישירות אלינו. לא אף פעם לא חשבתם על זה ככה. אולי אתם בכלל לא קולטים מה הקטע. אבל אנחנו, הערבים, ישר קולטים. למדנו לקרוא בין השורות. כי לפרסם מודעת דושים עובדים אחרי צבא, זה בדיוק כמו לכתוב, המשרה אינה מיועדת לערבים. אבל לא נעים להגיד. אז אומרים, צבא. יותר נוח, אבל לא חוקי באותה מידה. דמיינו את עצמכם מחפשים עבודה, ומגלים שאין לכם סיכוי כי אתם יהודים. שימו את עצמכם לרגע בנעליים של צעיר או צעיר ערבים, שמחפשים עבודה כמוכר בחנות בגדים או כמלצרית בקפה. עוד לפני שעברתם בדלת, אתם יודעים שלא רוצים אתכם. עכשיו בינינו. אתם יודעים טוב מאוד שזה לא רק מודעת דושים. המרחב הציבורי בישראל לא רואה אותנו ממטר. אני אזרחית בדיוק כמוכם, אבל כאילו שקופה. השפה שלי לא מופיעה בשלטים, לא מופיעה בבתי הקולנוע, לא מופיעה כמעט בשום מקום. כמעט לא תראו אותנו בטלוויזיה, וגם לא תשמעו ברדיו. אנחנו כמעט 20% מהאוכלוסייה, ואתם מתנהגים כאילו אנחנו לא קיימים. אבל זה לא חייב להיות ככה. אני ואתם יכולים לחיות במציאות שבה אני כערבייה שווה אליכם באמת. אולי ככה הילדים שלכם יגדלו עם פחות פחד מהעם האחר. תחשבו על זה בפעם הבאה כשתראו את המילים דושים עובדים אחרי צבא.